תומר, יש פה את הבחור הזה, יש לו משהו להגיד לך. כן. בלטוס? כן. בלטוס? כן. יש היום משתנות בשתי קשר. מה אתה אומר? נכון. בדקתי עכשיו מטר. מטר? כן, עכשיו. מטר בין 10 דקות. בין 10? מה, 10 דקות האחרונות היום? כן, יצא מטר עכשיו. ב-11? 9, זולו. נו. 9 UTC. נכון. משתנות בשתי קשר. וואלה. אתה מבין? מאיפה אתה יודע? אני יודע, אני טס בגיל 9 בסימולטור. כן? אבל מטוס גדול לא טסת אף פעם? אני בסימולטור אני מטיס עם... לא, מטוס אמיתי, אמיתי. טסתי בטח. הטסת? לא הטסתי. אז יאללה, בוא תטס עכשיו. יאללה, בוא. כן, לא, לא. יאללה, בוא. נביא מצלמה, רק. מתאים לי. אתה לא רציני. הייתה לי הרגשה שאתה עובד עליי, אבל לא הבנתי כל כך גדול. יאללה, בוא. אתה לא רציני. תגיד לי, נראה לך שאני אסע לאמצע שום מקום בשביל לסחוב איזה פסל? אתה לא רציני. תומר, אתה צריך שקית הקאה? יש חיתכותים היום, תומר. יש חיתותי, יש חיתכותים, ראיתי ב... יאללה תומר, תכנת את ה-FMC, נו. אין FMC? איך לא יהיה FMC, תגיד לי. הלו, הלו, מישהו אמר לך שאתה יכול לעלות? בואי נה, רק אל תלחץ על הסטארט, הוא משוגע, הוא תלחץ לך על הסטארט בטעות. יאללה, תן לפה איזה הסתכלות. חשבת שאתה בא לקחת פסל, חמור. תן איזה אחד כזה. תן איזה אחד כזה. ככה. מה? יאללה, יאללה. המיקסר, מיקסר. מיקסר, נו. מה זה מיקסר? תערובת. אתה יודע למה? למה? כי אנחנו לא תשים את זה. מתי הם עושים את המיקצ'ר? לעגול בשלושת. כן, אנחנו לא מגיעים את זה. תשים באזורי הזעם, אמרתי לך, תומר. גובי הזעם זה עד 500 רגל. יש לך פה אבא עם רישיון לבקאי, נו. משפחה תעופתית אנחנו, והסרצ'ר שם בכניסה זה מהטייסת שלי, 13 שנה הייתי ב-200. אוקיי, טוב, אז אתה מתמצא בכל הזה? מדפים? כן, ב-15 לה אמרה? אמרה, אמרה, 15. המטוס לא עובד. רגע שנייה, מטוסים. בכוונה. מה עוד אנחנו צריכים? זה דלק, ברקסים פה. אבא. ברקסים פה, אז אני מושך. מר אני. כמו ברכב ל...
חדש. כן? צריך לא לגעת באגן. אני ממריא, ואתה רוצה להמריא איתי, תמריא איתי. רגע, אז זה הברקסים, אבל אתה צריך לשחרר אותם. 60? 60 זה הרוטייט? כן, כן. 60 זה רוטייט או 60 זה ניתוק? לא, 60 זה רוטייט. רוטייט זה ניתוק. אנחנו ממריאים מ-3-6 או 1-8? 3-6, זה שמה. אוקיי, נו תקסיד 2800 אינג'ינר פי-אם. אוקיי, בסדר. אז אני לא רוצה להסביר לך כלום. כן, רגע, יש לנו פיקוח כאן או שלא? לא, אין. זה רק טראפיק? רק אנחנו עונים, כל אחד מדבר, אבל אנחנו עונים. יאללה. אוי, אבא, אתה. שיחק אותה. משהו מיוחד. במבחן שלי היה לי מבחן ל-CVFR וזה היה טיסה מראש פינה ל... לאן זה היה? זה היה ראש פינה ל... שדה דוב בטח. אני לא זוכר איזה זה. יש, באר שבע? לא באר שבע, לא טסתי כל כך הרבה, זה היה מראש פינה ל... עטרות? מה? עטרות? לא. מחניים? לא, ראש פינה, לא, קריית שמונה לראש פינה. זה קצר. כן, זה היה קצר. כמעט נדפקתי בר תבור. לא, באמת, היה איזה אחד שדיבר בקשר בלי סוף ואני הייתי חייב לדבר שאני קונה בר תבור. מה, יש ה-FF בצעצוע הזה? מה? יש ה-FF פה? יש טרנספונדר, כן. בואלה. זה אנחנו צריכים רק כשאנחנו עולים לרצועות של... בדיקות לפני. לנתיבים של ה-CVFR. כן. אז אנחנו צריכים את זה. אם לא, אנחנו לא צריכים. טוב, אפשר להציע? אתה אומר שהיאבא רואה אותך? לא, היאבא רואה אותי, אבל לא רואה את זה שלי, לא יודעת מי אני. היא רואה אותך, אבל היא לא יודעת מי אתה, זה הכי גרוע שיכול להיות. איך אפשר לראות משהו? הרן, הם מדברים סינית, נכון? איך אפשר? לא, אני מבין משהו. אתה גם מבין, כן. משהו אולי. אני איבדתי אותם מזמן. אבל לא קולט איך אפשר לראות משהו, ולא נראה לי. בואנה, הוא מריץ את הצ'קליסט. הוא נותן לו להריץ את הצ'קליסט, אני לא מאמין. הוא משגע אותו. אני הזהרתי אותו מראש, אל תדאגי. לא, אבל הוא זורם איתו, הוא בסדר. חמוד. לאן הוא טס? אם הוא יהיה חכם, הוא יבקש ממנו לטוס לאשתאול. בדיוק כשיצאנו מהבית, ראינו שניים מעל... ראינו שניים, עושים שם סיבובים. כן, מה, זה בטח אלה, מה את חושבת? כן? לא, זה לא היו... תקשיבי, זה אלה, בגלל ש... לא היו כתובי פליי. אשתי, אני יודע איפה אזורי טיסה שלהם.
אל תדאג, אל תדאג. המדריך לא ייתן לו לעשות טעויות. לא, למקום יש לו בעיות. מדי פעם שהוא נוטה, הוא נוטה את המטוס ובשיע בור לבית. ולא בגללו, תאמין לי, זה בגלל בגלל קיול לא נכון של הסימולטור, אני אמרתי לו את זה. אשתי, את יודעת מה מדהים? שאני עומד פה ואני לא מקנא בו בכלל. למה? לא, אני אומר, זה חיובי, אני אומר את זה במיד... תשמע, רני, בשבילי טיסה זה... ואתה לא יכול לעשות את זה? בטח שאני יכול, קודם כל אני יכול, ובטח אני כבר צופה את העתיד, אמא לא יודעת את זה, אבל אני כבר צופה את העתיד. אתה אומר את טייס. העתיד הוא שהוא ירצה לעשות קורס אולטרלייטים, ואז לא תהיה לי ברירה, אני צריך לעשות את זה איתו. נראה לך שאני איתן לעשות את זה לבד? בסדר, אבל אתה יודע איך להטיס מטוסים. אתה עברת קורס, לא? תקשיב, הוא הולך לעשות המראה עכשיו, המשוגע הזה. הוא הולך לעשות המראה לבד, או שהבן אדם אומרים? הוא יחזיק, הוא, אתה יודע, הוא ישלוט בהגה כיוון כדי שהוא לא יריד אותו למסלול, ותמשיכה בסטייק ועשה לבד, מה זה לא כזה קשה. טוב, מה אני אגיד לך? זה כמו עם רכב חדש. שיש את ההגה למדריך. נהיגה, כדי שהוא יוכל לשלוט. כמה זה עלה לכם? תתפלא, אבל לא הרבה. הוא עשה לכם הנחה? אני לא אגיד את זה בהקלטה, אבל... פחות פיינבול. הרבה פחות, כן. הרבה פחות מהפיינבול, רע. פחות מ-2,000 שקל? הרבה פחות מהפיינבול. 400 שקל. תבין. אתם באמת אחרי זה הולכים לראות ללכת לאן או איזה? הדבר אחד, באמת היה לי מוזר, לא, הדבר היחיד שבאמת היה לי מוזר זה שאנחנו נכנסים לסופרלנד. מי שמתיישר עכשיו... ואז לכאן כדי לחכות... מי שמתיישר עכשיו זה לא הוא. זה לא הוא. זה שהיה אחריו. לא. כן, משום מה הוא החליט לעשות לו כנראה שיעור עד הסוף, עושה לו שם את כל הקטע של הבדיקות לפני המראה, או בדיקות לפני התיישרות יותר נכון. הבן אדם הזה אומר להמריץ. כן. ייי. נו, אבל לאן תומר טס? יטוס כנראה לאזור לטרון, איפה שהם תמיד טסו. זה 10 דקות מכאן בטיסה. נכון. משהו כזה. זה בסדר שאנחנו עומדים פה? סביר. לא, אנחנו, כל זמן שאנחנו מאחורי הקו זה בסדר. אני צריך לקנות חצובה, אני כבר המון זמן חושב על זה. זה חצובה. נכון, זה שמעמידים עליו את המצלמה. אני הכנתי את זה, אם אני רוצה ללכת לאן שזה יהיה ברוכה של נשקים. אז למה אתה לא הולך? לא נשלם, יש. איזה נגדים. עתיקים. לא חדשים. תודה רבה. אני מדבר על נשקים חדשים. נשקים חדשים אני לא יודעת. יש תערוכות, תערוכות לא בשימוש. זה נשקים של ימינו. אני לא יודעת, לא, לעולם לא... זה מה שאני אוהב, נשקים. זה בצבא, אני הולך להיות בנשקים עתידניים. זה טיוב. יאללה, תמרי. שלום. וואו.
רן, אחורה, אחורה. נו? מה? נו? אין מילים. אני בקושי הולך. זה לא מצחיק. רגע, רגע, אני רוצה זה, תומר. מה זאת אומרת? תן פה איזה... תן פה איזה לחיצת יד לאדון מדריך. נשמע? אה? את האמת? יש פוטנציאל. אין הרבה מה ללמד אותו. כן, אה? אמרתי לך שהוא משוגע. נשבע לך, הוא יכל לטוס למים. אם זה מולדת 14, אז מה יהיה בעוד 4 שנים, אה? גם עם הקשר וה... אה, נתת לו לנהל את הקשר? אוי, אוי, אוי. זה מוקלט?